נצחק בשדות, כתבה ריקי זקר. אומרים שהדמעות את כל העצב משחררות. תבכה את דמעותיך בין ידיי, אני אוסף. אני משאיר כאן לך, מאחורי הדלת שלך, מכתב, פתח אותו, עכשיו. ציירתי לך ציור של שני ילדים, רוקדים על אב. כדי לשמח אותך, אעשה כל מה שאוכל. אכין לך מרק בריאות בלי בצל, אעשה כל מה שאוכל כדי שיהיה לך קל. אצור כתר ואניח על ראשך כדי לראות את חיוכך. כשתסיים לבכות, נלך אל השדות. נפריח את דמעותיך אשר שמרתי בין ידיי. הן יהפכו לציפורים עפות מחייכות עד בלי די. נצחק בשדות כאשר תסיים לבכות.